הצילו! דוד! פאק, הוא פה. שלום לכם, בן אותריק שאופנת רגיד, אנחנו בסרטון חדש ואנחנו היום בפסמופוביה פה עם קוואפי, הוגיה במרשיבולת מהכי מפורסם, יש לי מצית להכי פחות. אנחנו היום הולכים לצוד רוחות, אנחנו צריכים... די עם הרעש הזה, זה מוציא לי את האוזן. די! זה הרוח, זה איזה רוח, זה אתם? זה רוח, הרוח לא טרולרית. אוקיי, אנחנו הולכים לצוד, הוגיה תרים לי את הגלוסטיק שלך, יפה מאוד. אנחנו הולכים לצוד רוחות, נכון דוד? כן, אם אתה תוכל לעשות לנו סיכום של הרוח הזאת, מה צריך לעשות פה? אוקיי, סיכום של הרוח, יש לנו מטלות, אוקיי? יש לנו את ג'יי, בג'יי אנחנו בעצם שמים את כל ההוכחות שלנו, ואז ככה אנחנו נוכל לדעת איזה רוח זאת, שזה אחד מהמשימות. המשימות האחרות הן לדעת מה הרוח, שזה משימה אחרת, למצוא משהו עם ה-EMF reader. EMF reader זה המכשיר שיש להוגיה לפי דעתי. מה זה? כן, זה. די עם הפנס! מה שיש להוגיה כרגע זה ה-EMF reader, electromagnetic frequency reader. זה מראה את השדה האלקטרומגנטי לידה. כמובן. אנחנו צריכים לצלם תמונה של מים מלוכלכים בקיור. את זה לפי דעתי אפשר לעשות בבית שלך גם דוד. לא צריך להגיע עד למשרק. אוקיי. מה? אז בעיקרון מה שאנחנו צריכים לעשות זה... רשום שלרוח רפאים קוראים דוד. רגע, מה? דוד חום. דוד חום. כן, דוד חום. לרוח רפאים קוראים דוד חום. דוד חום. והרוח הזאת בסדר. אין לה בעיה, עם אף אחד אתם יכולים גם להיות לבד וגם להיות ביחד. אני יכול להגיד את השם שלה. עכשיו, הבעיה היא שבאמת קוראים לרוח דוד, ואם אנחנו נקרא לדוד דוד, יכול להיות שהרוח תתעצבן. נכון. אני מצטע שנקרא לדוד קפטן הוגיה. מי בעד? קפטן ביצה, סליחה, קפטן ביצה. אתם יכולים לקרוא לי בוף, נהיה לי יותר קל. בוף, לא, אבל בוף זה קרוב לבראון. מה, איך בוף זה קרוב לבראון? כן, ושיבולת זה ממש דומה לדייוויד גם. הוגיה, מה יש לך? יש לך EMF reader. דוד, מה יש לך? יש לי גלוסטיק, בוא נתחיל מזה. דוד, מה יש לך? אני אקח את המצלמה. אני אקח את המצלמה, יש לי מצלמה. אז אתה צריך למצוא קיור ולצלם. קוואפי, מה יש לך? קיור, אוקיי. יש לי את ה-UV light. רגע, אף אחד לא לקח את הרמקול. המצלמה אצלי, דוד. אתה צריך לקחת את הרמקול, דוד. לא, אז מה זה? דוד, תקח את הרמקול. זה מצלמה של לייבסטרים. אתה יכול, תעשה דקה, תפתח אותה עם קליק ימני. אוקיי. אוקיי, פתחת? ירון? עכשיו אתה יכול להיות פה. אני לא עובדת פעם מצלמה. או, שיט. מי זה? תגיד שלום ליוטיוב. תעשה פתיח. אין סרטון חדש של שיבולת. אוקיי, תעברו לצ'אט של ה... לבוייס צ'אט של המשחק. אוקיי, יאללה, אני מוכן. אני נחליף לפנס. יאללה, אנשים בהצלחה. לפרוץ למים. אוקיי, אנחנו אמורים לחפש ראיות, נכון? דוד בראון? חום. אנחנו צריכים עכשיו ללכת. אנחנו צריכים ללכת ולמצוא. יש פה קיור. ראיות. יש פה קיור, אני לא חושב שיש פה מים. המים לא מלוכלכים, לא. יש פה מכונת כביסה מסריחה. פה בשירותים, מה זה? זה המים מלוכלכים. אוי, האוזן. חמש ב-EMF רידר. אוי, האוזן שלי, אח, שיבולת, רוץ. למה תברחו? אמרת שהוא לא הורג אף אחד. לא אמרתי שהוא לא הורג אף אחד, אמרתי שהוא לא אכפת להם את הלבן ביחד. צילמת את המים המלוכלכים? צילמתי, כן. צילמתי. הפנס הזה זה רק כדי למצוא טביעות אצבע כאילו? זהו, זה כל מה שאני אחפש? כן. אוח. זה המטרה שלך בחיים. איפה את? יש פה בייסמנט, אנחנו רוצים לרדת לשם? מישהו פתח עוד פעם את הקיור. הוא הורג רק בחושך? מה נעול? הנה, לא נעול. לא באמת. מי אמר שהוא נעול? תסתכל. אני, הוא היה נעול מקודם. אז מישהו פתח. תסתכל מה יש בתוך הקנקן. אל תסתכלי מה יש בקנקן, תסתכלי מה בתוכו. אלא במה שיש בו. דוד בראון. היי. תקרא לי, אני אתעצבן. איפה הוא? איפה המניאק? זה הגנרטור של הבית, למקרה שנופל החשמל, פה. אוקיי. אני לא רואה פה טביעות אצבע. היי, עוד פעם הרעש הזה. זה הרדיו, נו, חשבתי מישהו פותח ברק. זה לא הרדיו, זה הקיור אחי. לא, זה קוואפי עם הרדיו שלו. לא? זה אתה, לא? זה הרדיו. רגע, שיבולת, איפה אתה? אל תהיה לבד. שמעתם משהו ברדיו? לא. הנה, עוד פעם, אתה רואה? זה הרדיו. לא, הנר הזה תמיד היה דלוק. הנר הזה לא נראה לי תמיד היה דלוק. יכול להיות. אני אשבתי אותו, יש לי גפרור, יש לי מצית. זה לזכרו של דוד. בוא נגנר להם את הרכב. דוד, אני חושב שאתה יכול לשים את המצלמה של הלייבסטרים בתוך האמבטיה? כזה כאן. תעשה לי אור. איפה האמבטיה, שם? הנה פה. כאן ושתצביע לכיוון ההוא.
ככה? מדהים. וואו, רגע, הולך לשרף הבית. מה זה הפייר אזארד הזה? דייוויד בראון. דייוויד בראון. Is someone here? אני הולך להסתכל במצלמה רגע. מה כולם אחרי? יאללה. אין פה שום פעילות, דוד. איך מחליפים פה? הנה. הם יעבדו עלינו, אין פה שום רוח רפאים. רגע, איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא כרגע? כולנו פה? כן, כולנו פה. אז איך זה חמש? זה אומר שהוא ממש קרוב לתחילת הבית. או שהוא במוצח. תלכו. דוד, תגיד אם זה עולה, כן? סבבה. אני מגיע לבד. אני רואה את האור שם, הפנס נהיה לזה שלכם. אוי, הנה, עלה, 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 עלה. זה מתחיל לעלות. עלה, עלה, עלה. עלה לשש. זה על שש. זה על שש, איפה אתם? אתם מתקרבים. איפה אתם? שאולי, איפה אתה? בלובי, אז כנראה בלובי. תשע, וואו, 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 תשע. אני לא יודע איפה אתם, אבל זה... תברח, תברח, תברח. ירד לחמש. תברח, תברח. אה, רגע, שיש. זה ירד לחמש, אני לא יודע מי היה שם ליד, אבל זה עלה את תשע מהר. ועכשיו, עכשיו? עכשיו, זה חמש. עדיין חמש, חמש. חמש. ירד לשתיים, אחד. ירד לאחד, אתם מתרחקים. לא, זה לא שאנחנו מתרחקים, הוא מתרחק. אפס. נראה לי שהוא למעלה. קיבלנו אותו. אני הולך לתפוס אותו. אני חושב אבל הם פה רמזים, כן, אולי באמת נעלה, לא עלינו למעלה. יכול להיות, שהוא למעלה. יש לי נר, אני עולה למעלה. אין רוח נחמדה במשחק הזה? יכול להיות קספר. קספר, כן. אנחנו נותקפנו על ידי קספר, או, מה זה, מה זה, מה זה? אוקיי, עלה להיכן. עלה להיכן? אני לחצתי על הרדיו. רואים את הרוח מתישהו? או שזה סתם... כן, כן, רואים אותו, רואים אותו. אני הולך לבן, אני אגיד לכם, אני רואה משהו. אם ראיתי כדור מעופף, ראיתי כדור מעופף. מצוין, כדור מעופף זה טוב, איפה זה היה? לאיפה שהמצלמה, איפה שהמצלמה הכי... איפה שכיוונו את המצלמה. אוקיי, אז קיצר, פה, לפי דעתי הוא באמבטיה, אני חושב שאני צולד. אוקיי, עלה לאחד. אוקיי, כדור מעופף זה אומר, לכו לאוכלוס ותשימו גוסט אורב. זה כדור קטן כזה, כן? שאני לא אתבלבל. כן, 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 כן. דוד, איפה זה? אני נחלים מולך, איפה זה היה? זה ממש איפה ששמנו את המצלמה, זה פשוט ליד ה... לא, אבל אני כרגע על המצלמה, איפה זה היה? אה, זה יצא מהשירותים, כאילו, מהאמבטיה ו... סבבה, אני חושב שהוא פה איפשהו, שהוא... לא, הוא הלך לשם, תראה. תראה, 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 הוא הלך לפה. למה נשתקפו אותה למראה? או, מה זה? שמעתם רדיו? כן, כן, היה מילה כזאת, מה זה? סבבה, זה טוקבוקס. טוקבוקס זה האחרון, ספיריט בוקס. אז זה הראיה האחרונה, כאילו? שהוא מדבר? הביתה, הביתה, חברים, הביתה. הביתה, ביי, לכו מפה. 50 עלי, חכו, חכו לי, חכו לי, חכו לי, בבקשה. אף אחד לא מת, וואו. יאללה, תשאירו את הוגיה לבן. סגרתי את הוגיה בפנים. מה לרשום? האחרונה זה ספיריט בוקס. מה זה אומר, ספיריט בוקס? ספיריט בוקס זה הקופסת רפאים שמדברים איתה. טוב, סיימנו, יאללה, ביי, היינו פה. תודה רבה, לא צריך את החרא הזה יותר, יאללה. אבל עדיין לא ראינו רוח, אחי. מה זה היה ג'ין כאילו? אוקיי. 40 שקל. היי, לא שמתי מה זה. אופס, סיימתי את כל הראיות. עדיין לא ראינו את הרוח, אז כאילו זה לא ראונד, הראונד לא היה משהו. כן, אבל בטעות גם סיימתי את כל הראיות חוץ מזה סוג זה בסוף. אה, וואו. אני גם כמעט שכחתי. טוב, מה, נעשה עוד ראונד? היה ראונד לא מוצלח. כן, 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 צריך עוד ראונד. אף אחד לא מת, זה לא מוצלח. אוקיי, שמתי מלח. שיהיה לנו. חשוב מלח, כן. צריך לי סטרונג פלשלייט. אתה יודע, אם פתאום יש איזה סטייק שאתה... בוטל פליפ צ'אלנג'. תורי. זהו. לא, לא, הוא נתקע באוויר. לא. שיבולת, יאללה, אתה מנהל פה, תעשה לנו איזה מעבר קצר על הרוח. תראה, תראה איך כל הרוח. מייקל ג'קסון. אוי, לא. אוי, ביי. פתאום הוא יתחיל לשיר לנו. יש לי כותרת, אנחנו צדים את הרוח של מייקל ג'קסון. אוקיי, הרוח רפאים הזאת, מה שאנחנו צריכים זה אנחנו צריכים לדעת מה הטייפ שלה. אין לנו מדחום, נכון? לא. מדחום? לא. לא, לא, אין לנו. אוקיי, אין לנו מדחום, אז המשימה השנייה לא רלוונטית. המשימה השלישית זה מה שאמרתי לכם, שדוד אמר, למה אתה מביא מלח? מה, יש לנו סטייק? אז זו הסיבה שצריך. צריך שהיא תעבור דרך מלח. אוקיי. ויש לנו סמאצ'סטיק, סוגיה קנית. לא, לא קניתי בסוף. לא, לא. אז לא רואים את זה. אוקיי, סבבה. What the fuck? מה זה? מה זה? מה? זה קוץ קפה מעופפת. כן. זה אבידנס? כאילו, אני לא יודע. אף אחד לא לקח את המצלמה, אני לא יכול לקחת אותה. אולי אני מלא פה. שמישהו יקח את המצלמה, אתה מלא כנראה. יאללה חברים, אנחנו מוכנים לצוד עוד רוח. איפה? מייקל, איפה אתה? יח. אני מעריץ גדול. אוי לא, הנה הוא. הוא מגיע, הוא מגיע. עושה מונווק. אוי, הרדיו הזה, מה זה רועש? תחכי ממני. אתה רוצה למצוא את מייקל ג'קסון או שלא?
אני רוצה להביא לו כיף. איפה מיכאל? מיכאל יעקובסון. אהלן. אני יכול לעזור לך? אני משאיר פה מלאכים בכל מקום. או, טעים. קופי אוכל את זה אחריך. אני עולה למעלה, עבור. אני בא, רגע, אל תלך לבד, חכה. יכולים פה. כניסה. אבל זה הכניסה, לא? אתה מכיר את הבית הזה כאילו שלך. קצת סס, הייתי אומר. אני אגר פה. הנה עלייה, אוקיי. דוד, יש פה גרזן, שתקוע במראה. אוקיי, אבל איפה הרוח? וואי, לך ממני עם הרדיו הרועש לך, הרקת אותי. אוי. שמעת מוזיקה של מיכאל. איזה מוזיקה של מיכאל, מה זה? אוקיי, פה יש שירותים. כן, אוקיי. יש פה משחת שיניים. מה, אתה רוצה לצלם? למה שבן אדם אחד יצטרך שתי משחות שיניים? למה שרוח רפאים יצטרך נייר טואלט? קצת סס. הרוח עובר דרך קירות, אני אבין. פלוס מי, לא ממש, לא. אז איך לא נתקלנו בעיניים? אולי פה למעלה. אולי. יש פה מברשת. קצת סס. תקשיבו, זה הפנס הכי חרה שראיתי בחיים שלי. מישהו עקץ אותי פה, אני לא יודע. לא רואים כלום. טוב, נראה לי הוא לא פה. אני חושב שכולנו מסכימים שהוא לא כאן. מייקל ג'קסון, are you here? מייקל ג'קסון. Is anyone here? נראה לי ממש עצבנית עכשיו. הנה הגרזן שהיה תקוע במראה, הוא חזר לפה. למה שמישהו צריך שתי גרזנים בבית? מיכה. קום חיר, מי בוי. שקט, אני שומע מישהו עושה מונווק. סתם לא, זה אני. אנחנו צריכים שמישהו יישאר בקומה השנייה. אוקיי, שמתי מצלמה. איפה שאתם לא נמצאים כרגע יש אינטראקטיביטי ומחה. איפה אתם? מה? אנחנו בכניסה. איפה אתם? יש פה מעברר, אולי זה זה. איפה הוא? אני לא... מייקל ג'קסון! מייקל ג'קסון. ירד. כן, כי יצאנו, ועכשיו? עכשיו מה? מה זה, תראו, הוא פעלה פה ככה. מה, הוא היה בכניסה כאילו? רגע, בוא רגע. כן, הוא ברח. יש לנו את הדלת פתוחה והוא ברח. זה ההסבר. כל פעם אתה רואה אקטיביטי, תגיד לנו. תקשיב, אם הוא יהיה בכניסה, אז הוא כנראה לא למעלה. אני לא חושב שהוא לא למעלה. אז יאללה, בואו. אקטיביטי אחד. פינגר פרינט. אוקיי. לרשום את זה, נכון? רגע. אני רושם. זהו. מה, איפה? איך הוא לא איתנו? אולי הוא ירד? היי, אני הדלקתי פה את האור, מישהו חיבה לי. מייקל ג'קסון! תשע. הוא פה. אני חוזרת איתה. לא, אל תשאיר. די, תפתחו, מה יש לכם? הוא נעל את זה. הוא נעל? סתימו את הפה, הוא פה! תחבו את הרדיו. מאחורי הדלת, סתימו. תעיף את הרדיו הזה. אוקיי, תרגיד כולם, תעיף את הרדיו הזה! זה לא ממני! הלו? כן, אוקיי, קופי, אתה פה? קופי, שומעים אותך? כן, אתם הייתם על 10 לאיזה חצי דקה. כן, אנחנו לא שומעים את הרדיו כשאנחנו על 10. כשהוא קרוב אלינו, לא שומעים את הרדיו. יש עדיין צעדים. מצאתם משהו? אפשר לצאת. הרדיו לא היה ממני. מצאתם משהו? זה היה קופי לפי דעתי. מה, איך הוא כאן? הוא לא יכול לצאת מהבית. מה? לא יודע, אוקיי, זה... הנה, אוקיי. אז הוא ממש בכניסה. כנראה. אם אני יוצא לכאן... זה עלה לפני רגע. אוקיי, תשמעו, מה זה עשיתי? זרקתי ספר פנימה, אוקיי? יכול להיות שבספר יש כתיבה. אם יש כתיבה בספר זה evidence. אוקיי. אני צריך לראות אם יש מלח. אנחנו צריכים לגרום לו לדרוך על המלח. פוגע את זה, כן, יתן נחזור. קופית, תגיד לנו מה האקטיבית. אתה פגיע. כרגע אני כאן. מה, איפה? איפה אתה, שיבולת? איפה אתה, שיבולת? איפה? אני במטבח, מנסה להחזיר את המלח שלי. לא רשום כלום על הספר. EMF2. מה, לא רוצה, מפריד פה. שיבולת מת? איפה שיבולת? לא, אני פה.
מה, נכבה? מה, עולה לי? אתה חוזר הביתה. ביי. לכמה זמן? מתי עולה לי הסניטי? שלום, אני מחליף אותך. אוקיי, בוא נראה. הכל נראה טוב פה, אני רואה איפה אתם נמצאים, הסניטי שלי ממשיך לרדת משום מה, אתם עדיין על אפס אקטיביטי. מה זה הרעש הזה? יש רעש של רדיו. אני נשארתי עם מצלמה בבית, למה אני לא יכול לגשת אליה? אוי, לא. תצאו משם! אוי, שיט. שיט, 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 הרוח אצלם. לא, שהם הולכים למות. הנה ירד. מה קרה? מה קרה? זהו, זה עבר, מה? מה קרה? לא, שיבולת, לא. מה, הוא היה עם גרזן? היחיד שיודע מה עושים והורגים אותנו. נו, מה עכשיו? אוף. לא יודע מה עכשיו. נראה לי שהוא צילם אותו, אני לא יודעת מה זה. איפה אתה קופי? פוגיה, הסניטי שלך עדיין נמוך, כאילו, על 19, אז תזורי. 10, תברחו. אישית, עוד פעם אצלם, עוד פעם אצלם? מה עושים? תוכלי להפסיד. תצאו משם! עוד מישהו הולך למות. עוד מישהו הולך למות. הסניטי של הוגיה ירד ל-16. שיבולת מת. זהו? הוא ערך? אף אחד לא מת, נכון? נראה לי, אני בסדר קופי. הוגיה, הסניטי שלך ל-11, תצאי משם. הסניטי שלך ירד ל-11%. אני רוצה, קופי. רגע, הם ראים אותו. שלוש, זהרו, שלוש. נו, אתה נראה? איך מסתכלים בצורה נורמלית? אתה לא רואה שם איזה מוצל כזה? צל? אבל לא, זה הצל של המעקה, נו? יש את האגודל של שיבולת, נראה לי. תביא את זה לקוואפי. קח קוואפי, תגיד אם אתה רואה פה רוח. נראה כאילו עומד שם איזה צל או משהו. תראו, אנחנו על 3, תראו, הוא כנראה פה בחוץ. על 4, מה זה, איפה הוא? מייקל. איפה הוא? מייקל, לך מפה, מייקל ג'קסון. מייקל ג'קסון. אני בבירור רואה אותו מחזיק שם פאגין גרזן. מה? איפה אתה רואה פה? שמעתם אותי צורח כשאני מת? לא. אני רואה אותו שם במדרגות כמעט יורד. תראה לי. אני רואה אותו מחזיק גרזן. נו, זה שיש לנו תמונה שלו, זה עוזר לנו כאילו? לא. סתם מגניב לתאמנייל. מה זה? שיבולת מת, איך הוא מדבר? כן, בכוונה צילמתי אותו. טוב, בוא נתפרץ, נו, יאללה. על החיים ועל המוות, יאללה. אני לא רואה שם. נכנס לבד, תגידו לי מה אקטיבית, אוקיי, בלי אקטיבית, יאללה, ככה. לא! הוא היה כל כך צעיר, לא, למה? יש פה EMP, הוא יבוא מלמעלה. אתה יודע. הצילו! דוד! פאק, הוא פה. אפשר לדבר עכשיו, אתה חזר. זהו? אוקיי, אני לא נכנס לפה יותר לבד. אני לא נכנס לבד יותר. ראית אותו? לא יודע, לא ראיתי, אבל הוא נעל אותי בפנים. אוקיי, תקשיבו. רגע לפני שיצאתי מהדלת, היה לי EMF5. אוקיי, אז תניתי שלי על הרצפה. בוא נלך ביחד, מקסימום נעמוד ביחד, יאללה. אתה מפריד ללכת לבד. הוא נעל. נו, תפסיק לנעול אותנו, יא זבל. אל לנעול אותנו, איפה אתה? הנה הוא. מה כבר הוגיה, צערי הוגיה. שקט, איזה אפס, הוא לא עשה כלום. מייקל יחנון, יא מניאק. עזוב אותו. הורג את שיבולת, אני אנקום. אוקיי, ראיתי רוח, זה פשוט צל כזה. אוקיי, הוא ירד? רואים אותו בפירור. מעניין אם הוא הספיק לרדת או לא. לא, כל הזמן הוא מופיע למעלה, נראה לי הוא הלך חזרה למעלה פשוט. אוקיי, רוצים לעלות? בואו, יאללה. למה אני מקדימה? שלום, מיכאל. מיכאל. תגיד את השם. מה, בעברית מותר, מה? הרים פה אור, הוא הפיל את האור, איך הם הולכים מחזרים? אפשר להרים את האור למעלה. למעלה? אתם רוצים למעלה? יד גג. מה זה? להתחבא.
זהו? זהו נראה לי, לא? זהו, זהו. כן, אבל הוא כבר לא קרוב. הוא מחוץ לדלת אז. אה, הנה הוא. מה זה? אה? הנה הוא. מה זה, הוא לא עושה כלום. הוא פשוט פה. אה, הוא נעלם. הוא פשוט עמד פה. נראה לי זה רמז, זה רמז לדעתי. בוא נראה איזה רמזים יש. EMF. EMF מה, לא הגיע לחמש? או פה, או פה. איפה הוא? אוי, הוא פה. הנה הוא, הנה הוא. אה? למה עליי? או, הוא הרג מישהו או שסתם נעלם? אוי לא, קוואפי! קוואפי! תבדקו את הספר! שיבולת רומז לנו משהו. כן, אבל זה רייטינג. אין כלום בספר, והוא עבר על הספר, אז כנראה זה לא גוסט רייטינג. אוי, מה זה? מה זה? זה לא נראה לי רמז, זה נראה לי סתם בג. טוב, אנחנו מתים גם ככה, זה נברח? כן, כן, מה זה? מייקל, לא סתם, לא סתם רוח. לא הבנתי, אבל הוא היה צל כזה, הוא לא באמת היה מוחשי כזה. לא, לרגע אחד הוא נהיה מוחשי, ראיתי לו את המכנס לפחות. אוקיי, עשיתי שלח על אפס. זהו, בוא נראה. EMP לא, EMF לא הגיע לחמש, לא יודע. הגיע לארבע. הוא הגיע לחמש, וואו. שיבולת, ירמי, שיבולת, אתה מת. אוקיי, ומה עוד? EMF, ספיריט בוקס. לא היה ספיריט בוקס, פינגר פרינטס לא ראינו בהתחלה כבר. אורב, יכול להיות שהיה אורב ולא ראינו את זה פשוט, כי פריזי טמפרטורס לא היה, רייטינג לא היה, אז כנראה זה אורב, נכון? שיבולת, אני אעשה סיאנס, דבר אלינו. זה לא יכול להיות אורב, כי זה לא אחת מהאופציות. מה לא? באמת? אוקיי. יש אופציה של גוסטורם. האופציה שלך זה או בנשי או רבננט, מה שאומר שזה או פריזינג טמפרטור, או גוסט רייטינג. אני רוח רפאים מאוד. לא היה גוסט רייטינג, ולא היה... אז אני מניח שזה גוסט רייטינג, כי פריזינג טמפרטור עברנו על כל הבית ולא היה זה בשום מקום. אני לא חושב שזה זה, אני חושב שזה פריזינג טמפרטור, כי הוא עבר איזה 17 פעמים על הספר, ואתם יודעים את זה, כי הוא ירד במדרגות. זרקתי את הספר למדרגות. טוב, נו, אז כנראה בנשי, יאללה. הלכתי על בנשי, ואני אף מפה, מת יותר מדי אנשים. יאללה ביי, יאללה דיסקו, אוקיי. אוקיי. טוב, קצת רימיתי. כן, קצת. בסדר, אנחנו חדשים. אני לא יודע לך מי סתם קורה. צדקנו? כן? לא, מה, זה היה בכלל פולטרגייסט. מה? מה פולטרגייסט? איך פולטרגייסט? מה זה פולטרגייסט? זהו, מה זה פולטרגייסט? מה זה פולטרגייסט? ואיזה סוג שלא גילינו עדיין. טוב, זה המשחק מפחיד במלחיץ. רגע, בוא תראה את התמונות אבל, דוד. אה? מה? איזה תמונות? הנה, פה, בתמונה הזאת יש את היד שלו. אני אשכרה ראיתי אותו הופך למוחשי כזה לרגע. בכל מקרה, אני אעשה פה את הפרק, אני מקווה שאני די מצאתי לעוד פרקים של משחק המלחיץ הזה, אני בספק. עשיתו לייק, תראה שמה אתם משומעים. אני בספק. תראה שמה לשיבולת, ערוץ קטן מתחיל, צריך את עזרתנו. קופי לו ערוץ, אז לא אכפת לי, ולהוגיה, שיש לה יותר סמים משיבולת. היא לא צריכה עזרה, היא כבר יותר מדי גדולה. כן. טוב, אני מקווה שנתם ונתראה בפרק הבא. יאללה. של בוף. יאללה ביי.